אנחנו שוב באתר מפתח התקציב, והפעם נראה נתונים של התקשרויות. נחזור לדוגמה מהסרטון הקודם, נחפש את התוכנית פעילויות ופרויקטים, של משרד החינוך, ונרד למטה כדי לראות את נתוני ההוצאות מתוך התוכנית הזאת. במקום היסטוריה תקציבית נבחר סיכום ההתקשרויות, וקיבלנו טבלה של כל ההתקשרויות שיוצאות מהתקציב בתוכנית הזאת. אנחנו רואות כאן את היחידה הרוכשת, ספק, אופן הרכישה יכול להיות בפטור ממכרז, יכול להיות במכרז פומבי רגיל, יכול להיות מימוש זכות ברירה, שזה בדרך כלל מכרז המשך, ואנחנו רואות סך הכל היקף ההתקשרות, ביצוע והתקופה. כאן זה מסודר לפי ספק, אז למשל החברה למתנסים התקשרה עם משרד החינוך מתוך התקנה הזאת, בפטור ממכרז, בסך הכל הסכום הזה, ובתקופה הכוללת הזאת. אנחנו לא רואות כאן את הפירוט של ההתקשרויות, אלא הסיכום שלהן. עכשיו אנחנו יכולות גם להיכנס לפירוט כל ההתקשרויות. גם כאן אנחנו יכולות לראות את הנתונים בסידור שונה. נבחר פירוט כל ההתקשרויות, ונקבל טבלה שהיא מסודרת לפי ההתקשרות. אז למשל כאן אנחנו יכולות לראות עבור מפגשי סופר אורח תשאח, את כל הסופרים שהזמינו, שהתקשרו איתם, ואת הסכומים שהם קיבלו. או בואו נראה דוגמה של ההסתדרות הציונית העולמית, ונראה איזה התקשרויות שלה קיימות כאן. נחפש ההסתדרות, ואנחנו רואות שיש כאן 4 התקשרויות שונות. שימו לב, זה לא כל הנתונים, בעצם כדי לקבל את כל הנתונים צריך להוריד את הקובץ לאקסל, אבל כאן מופיעות לנו כבר כמה דוגמאות. בואו נראה איך זה נראה בטבלת סיכום ההתקשרויות. אני אעשה גם כאן חיפוש של ההסתדרות, ואני רואה שכאן כל המידע על כל ההתקשרויות של ההסתדרות מרוכז, והוא מופיע ההיקף הכולל של ההתקשרויות וטווח השנים הכולל. אני אחזור חזרה לדף הפירוט, ואני רוצה לראות איך נראית ההתקשרות. איזה פרטים יש לי? אז כמובן הספק, אם הוא התקשר, הסכום של ההתקשרות. ומה שמעניין שיש לי גם כאן טבלה למטה, שאני יכולה לראות את כל ההתקשרויות של אותו מפרסם, כלומר אותו משרד עם אותו ספק בכל מצב, כלומר או פעיל או הסתיים, כל השנים. אני רואה כאן את כל ההתקשרויות של ההסתדרות הציונית העולמית עם משרד החינוך, ואלה שנים, כמה בוצע, כמה אושר, אבל אני יכולה לבחור כאן גם רק את ההתקשרויות של ההסתדרות, עם גם משרדים אחרים, או כל ההתקשרויות של משרד החינוך עם כל הספקים, או בכלל את כל ההתקשרויות מתוך התקנה. וכמובן להוריד הכל לאקסל ולנתח במחשב שלי. עד כאן, להתראות בסרטון הבא.